לפתור שאלה בהסתברות, שאלון 581, זה מועד קיץ 2015, מועד ב'. הקישור שלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. חוקר עורך מחקר על הרגלי האכילה של סטודנטים באוניברסיטה הגדולה במשך יום לימודים. חלק מהסטודנטים מביאים תמיד אוכל מהבית, והשאר אינם מביאים אוכל מהבית. כל הסטודנטים שמביאים אוכל מהבית, אוכלים אותו במשך היום ואינם אוכלים בקפיטריה. הסטודנטים שאינם מביאים אוכל מהבית, אוכלים בקפיטריה או אינם אוכלים במשך היום. שימו לב למה השאלות תמיד צריך לקרוא עד הסוף. יש מצב שפתאום מגיעים נתונים דווקא בסעיף של השאלה. לכאורה היה פה סיפור שאין לי מה לעשות איתו כל כך. יש פה איזה נטייה לעשות טבלה, כי יש כאלה שמביאים אוכל מהבית, לא מביאים אוכל מהבית, אוכלים בקפיטריה, לא אוכלים בקפיטריה, או לא אוכלים בכלל. אבל אין פה שום דבר. פה מגיעים המספרים. נמצא סעיף א', כלומר את כל החלק הראשון בעצם, אני יכול לשים את זה בצד רגע. נמצא כי אם בוחרים באקראי ארבעה סטודנטים, ההסתברות שבדיוק שניים מהם מביאים אוכל מהבית גדולה פי שש מההסתברות שבדיוק אחד מהם מביא אוכל מהבית. אז בכלל אני לא עושה טבלה. אני בכלל הולך לעשות איזה סדר ברנולי, לעשות איזה משוואה פה, להשוות. אז בואו נראה מה אומרים. כשאומרים לי שמשהו גדול ממשהו, אני לא שובר את הראש מי יותר גדול, אני שם את זה ושם את זה, ואז מתבונן מי יותר גדול, אז מכפיל את הקטן. נמצא כי אם בוחרים ארבעה, אז יש לנו n שווה ארבע. ההסתברות שבדיוק שניים מהם מביאים אוכל מהבית, אז פי זה יהיה מביאים אוכל מהבית. בסדר? מביאים אוכל. מביאים אוכל. ההסתברות ששניים מהם היא גדולה פי שש מההסתברות שבדיוק אחד. בהסתברות הזו שמתוך הארבעה רק אחד. הצלחה אחת. אוקיי, אז נעשה ברנולי לזה. זה הסתברות שבדיוק שבוחרים ארבעה אנשים שבדיוק שניים מהם מביאים אוכל. זה ארבע מעל שתיים. כפול פי בחזקת שתיים. והמשלים לפי זה 1 מינוס פי, בחזקת מה שנשאר, 4 פחות 2. זה ההסתברות שבדיוק 2 מהם מביאים אוכל, בואו נראה. הסתברות שרק 1 מהם מביא אוכל, זה 4 מעל 1, פי בחזקת 1, לא צריך, 1 מינוס פי, בחזקת מה שנשאר, 4 פחות 1, 3. עכשיו אני, כדי לעשות שווה, אני מסתכל. מי יותר גדול? אמרו לי, ההסתברות שבדיוק 2 מהם גדולה, פי 6 מההסתברות שבדיוק אחד מהם. זו גדולה מזו פי 6. אז אני אקח את הקטן ואני אכפיל אותו פי 6 ונקבל משוואה, שוויון. טוב, לכו למחשבון, יש פה צמצומים, כן? תעשו 4 מעל 1, 4 NCR 1, זה ייתן לכם 4, ופה תעשו, זה ייתן 6. אז אני ארשום את זה מספרים. עכשיו, קודם כל אפשר לחלק את המשוואה ב-6, 6, אז יצטמצם. יש לנו גם פי. אני אחלק את המשוואה בפי, אז פה מצטמצם ויהיה לנו רק פי בחזקת 1, רק פי. יש פה 1 מינוס פי בחזקת 3 ו-1 מינוס פי בחזקת 2, אז אני מחלק ב-1 מינוס פי בחזקת 2, ומותר לחלק משום שפי שונה מ-1, אז פה זה מצטמצם, ופה מצטמצם ונהיה לנו רק 1 מינוס פי. בואו נעשה סדר, מה נשאר לנו? יש לנו פה 4. 1 מינוס פי שווה, שם נשאר פי. נפתח סוגריים, 4 מינוס 4 פי שווה פי, זה עובר לצד שני, 4 שווה 5 פי. נחלק ב-5, פי שווה 4 חמישיות. אז ההסתברות לבחור תלמיד שמביא אוכל, נכון? מביא אוכל. אוכל זה 0.8. אבל מה שאלו אותנו בדיוק? אמרו, מה אחוז הסטודנטים שמביאים אוכל מהבית? אז רוצים את זה, את התשובה באחוזים, אז נכפול ב-100. 0.8 כפול 100, התשובה היא 80%. בואו נעבור לסעיף א'2. שימו לב, עדיין ב-א'2 אני לא צריך, אני לא בונה טבלה או עץ. כי עוד פעם מביאים לי ברנולי כזה. החוקר בחר באקראי 8 סטודנטים באוניברסיטה. מה ההסתברות שלפחות אחד מהם מביא אוכל מהבית, אבל לא כולם. אז הוא בחר
שמונה סטודנטים, אז אומרים מה ההסתברות שלפחות אחד, אבל לא כולם, כלומר רוצים שאחד מביא, או שניים, או שלוש, או ארבע, או חמש, או שש, או שבע, אבל שמונה כבר לא רוצים, אבל לא כולם. אז שמונה לא רוצים, עוד פעם רוצים שאחד עד שמונה, עד שבע, מביא אוכל מהבית. אז לכאורה אנחנו צריכים לעשות ברנולי 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ו-7. אבל במקרים כאלה מה אמרנו? שאנחנו נעשה 1, שזה כל האפשרויות, פחות מה שלא רוצים. אמרנו רוצים. מה יש לנו? יש 0 הצלחות. נגדיר הצלחה זה אדם מביא אוכל מהבית. אז 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אמרנו הם רוצים את זה, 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 רק לא זה וזה. אז נעשה 1 פחות 0 הצלחות. 0 מתוך 8. מה זה הצלחה? זה פי, זה 0.8. בחזקת 0 כפול 1 מינוס 0.8. בחזקת מה שנשאר, 8 פחות 0. פחות 8 הצלחות. זה 8 מעל 8. 0.8 בחזקת 8, בחזקת ההצלחות, המשלים זה 0.2, בחזקת מה שנשאר, 8 פחות 8 זה 0. אני אשאיר את זה בינתיים. בסדר? עכשיו, אם תלכו למחשבון, אתם תראו שזה בעצם 1, ו-0.8 בחזקת 0 זה 1, אז בעצם קיבלנו 1 מינוס 0.2 בחזקת 8, אני תכף רוצה גם להתייחס לזה, וגם אם תעשו 8 מעל 8 זה 1, 0.2 בחזקת 0 זה 1, אז 1 כפול זה כפול זה, זה בעצם 0.88 בחזקת 8. בעצם מי שמבין את הקטע יכול היה מלכתחילה לכתוב את זה. כי שימו לב מה כתוב פה, 8 הצלחות. זה בעצם מייצג, הברנולי הזה מייצג ענף עם 8 התפצלויות כאלה, 8 קומות, וזה הצלחה, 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 הצלחה. 0.8 כפול 0.8 כפול 0.8 כפול 0.8 כפול 0.8. 0.8 בחזקת 8. וזה מייצג ענף עם 8 כישלונות. מה זה כישלון? זה 0.2. כלומר, נבחר אדם שלא הביא, לא מביא אוכל מהבית. זה 0.2, 0.2, 0.2, 0.2, 0.2, 8 פעמים כאלה. זה 0.2 בחזקת 8. בסדר? אז מי שלא עשה את זה ועשה את זה ישירות, אין שום בעיה. בואו ניקח את המחשבון, נעשה 1 פחות 0.2 בחזקת 8 פחות 0.8 בחזקת 8. 0.83222. ממשיכים. ב' נמצא ש-60% מהסטודנטים שאינם מביאים אוכל מהבית אינם אוכלים במשך היום. מה אחוז הסטודנטים באוניברסיטה שאוכלים בקפיטריה? אוקיי, פה כבר סיימו בלדבר על הסטודנט שמביא אוכל מהבית או לא מביא אוכל מהבית, והכניסו את עניין הקפיטריה. וזה מחזיר אותי חזרה לנתונים של תחילת השאלה. איך זה הולך, הולכת האוניברסיטה הזו? ככה, יש, נעשה AA גג, ונעשה בי וההיפוך שלו. כלומר, וזה מסתכם לאחד, זה מביא אוכל, לא מביא אוכל. אני עושה טבלה כשיש לי שחור לבן, שחור לבן. אוכל בקפיטריה, או בכלל אוכל בקפיטריה, לא אוכל בקפיטריה. בואו נראה כמה דברים. קודם כל אמרו, כמה אחוזים מביאים אוכל מהבית? 80%, 0.8, כלומר, העמודה הזו מסתכמת ל-0.8, מביא אוכל מהבית. ו-20% לא מביאים, אז פה זה יהיה 0.2. היה עוד משהו, אמרו שכל מי שמביא אוכל, איך זה הניסוח? איזה, ואשר אינם מביאים, כל הסטודנטים שמביאים אוכל מהבית, אוכלים אותו במשך היום ואינם אוכלים בקפיטריה, הם לא דופקים ארוחות. מה שהם מביאו זה מה שהם אוכלים. אז כלומר, אין פה מפגש, אין פה חיתוך בין מביא אוכל לאוכל בקפיטריה, זה אפס. אין אנשים כאלה, אין סטודנט שהוא גם מביא אוכל ואוכל בקפיטריה. בסדר? עכשיו בואו נראה מה עוד זה, איזה נתונים יש לנו. זה פה. נמצא
ש-60% מהסטודנטים שאינם מביאים אוכל, אינם אוכלים במשך היום. עוד פעם, 60% מאלה שלא מביאים אוכל, לא אוכלים במשך היום. בסדר? לא אוכלים בקפיטריה. לא אוכלים. איך עושים 60% מזה? 60% מזה זה זה, זה 0.6. 60% כפול 0.2, זה 60% מזה. 60% מזה זה 0.12, הם אלה. הם לא אוכלים. כן, איזה אפשרות יש להם? אוכל בקפיטריה או לא אוכל בקפיטריה? הם לא אוכלים. ולכן אפשר להשלים את זה ל-0.08, תעשו זה פחות זה. זה 0.8, אני משלים, כן? זה פחות, או זה פחות זה שווה לזה. זה וזה ביחד זה 0.92, זה וזה ביחד זה 0.08. והשלמנו את הטבלה. ועכשיו ישאלו אותנו, מה אחוז הסטודנטים באוניברסיטה, באוניברסיטה, כלל האוניברסיטה, זה כלל הציבור, זה אחד המשבצות האלה. מה אחוז הסטודנטים באוניברסיטה שאוכלים בקפיטריה? איפה זה אוכלים בקפיטריה? זו המשבצת שמסכמת את מספר האוכלים בקפיטריה. 0.08. אם רוצים באחוזים, כופלים ב-100 ומקבלים 8%. כי ביקשו באחוזים. ב-2, מה ההסתברות לבחור סטודנט שמביא אוכל מהבית מבין הסטודנטים שאוכלים במשך היום? זו הסתברות מותנית. ואיך אנחנו עושים הסתברות מותנית? מבוקש חלקי ידוע. פה, תלמידים שואלים אותי איך לכתוב. פה, אתם יכולים לכתוב את זה ככה. פה תמיד יהיה המבוקש ופה הידוע. מה מבוקש? מה ההסתברות לבחור סטודנט שמביא אוכל מבין הסטודנטים שאוכלים במשך היום? מבין הסטודנטים. יש לי פה סטודנטים שאוכלים במשך היום. מתוכם אני רוצה לבחור סטודנט שמביא אוכל, אז מה ידוע שאלה שלפניי? מה הם? סטודנטים שאוכלים במשך היום. סטודנטים שאוכלים. אוכלים במשך היום. מה מבוקש? לבחור מישהו שהוא מביא אוכל מהבית. מביא אוכל. עוד פעם, איך אני יודע שזה ידוע? אומרים לי מבין, לא אומרים מכלל הסטודנטים באוניברסיטה לבחור מישהו שמביא אוכל מהבית, אלא מבין הסטודנטים שאוכלים במשך היום. ממקדים אותי באוכלוסייה מסוימת, זו הסתברות מותנית. מי שעומד לפניי זה רק סטודנטים שאוכלים במשך היום. זה הידוע. ומתוכם אני אשלוף מישהו, מה ההסתברות שאני אשלוף מישהו שהוא מביא אוכל מהבית. אז בואו נראה, זה ידוע. לרוב אני מתחיל מהידוע. מה ידוע? שהסטודנטים שעומדים לפניי זה סטודנטים שאוכלים במשך היום. איפה יש אוכלים במשך היום? זה. יש פה אוכל בקפיטריה. יש פה מביא אוכל. זוכרים שכל מי שמביא אוכל הוא אוכל אותו. כתוב במפורש. וזה לא מביא אוכל ולא אוכל. אז זה רק אלה. אוכלים במשך היום. זה אלה. זה ועוד זה, זה 0.88, 0.8 ועוד 0.8 זה 0.88. מה מבוקש? שימו לב, מתוך הידוע זה המבוקש תמיד. מה מבוקש? מביא אוכל. מי מבין אלה? כאילו, כל השאר לא מעניינים אותי עכשיו. בסדר? זה. מי מבין אלה מביא אוכל? מי מבין הידוע מביא אוכל? זה. 0.8 חלקי שווה 10 חלקי 11. זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.